כן, אז למה לרקוד? זה רק מחשבה שאני רוצה לרקוד. לא, אני אומר שבתוך העולם היחסי, שהוא במו עיניו רואה איפה הוא הפסיד, הוא לא צריך להגיד זה רק מחשבה. לא, זה לא רק מחשבה, זה מציאות, אבל אני אפרש אותה אחרת. והפירוש שלי הוא זה שגורם לי לסבל. נכון. אם אני זוכר את זה, אם אני זוכר שאת הפירוש שלי גורם לסבל. אם? אז אם אני זוכר שהפירוש שלי גורם לי לסבל. אז אתה יכול לפרש פירוש אחר. אבל אם אתה חושב שהפירוש שלך מחויב. זה מה שאמרתי. אם הוא חושב שהדברים, תראה, עובדית, נגיד שיש דברים שגורמים לו לחשוב שהוא מפסידן טיפש, נגיד. עכשיו, אבל הוא יכול לפרש את זה ככישלון, והוא יכול לפרש את זה כהצלחה. הוא יבחר, עכשיו יש לך בחירה, אתה רוצה לעשות לעצמך רע. תפרש, זה מפסידן טיפש. אז זה מה שאני רציתי להגיד. אז אתה אומר לי שזה מתורות אחרות. אם אני מפרש שזה הצלחה, אז אני... אבל אני לא אומר לו זה רק מחשבה. אני לא אומר לו זה מחשבה היא אמיתית. אבל השאלה איך אתה מתייחס אליה. לא משנה, בסוף זה מתחבר. טוב, למה זה מתבטא אצלו דווקא בריקוד כאילו? למה זה נופל על... מה הסיבה שזה נופל דווקא על ריקוד ולא על משהו אחר? דוגמה. רגע אחד. רגע אחד. למה זה מקבל שלו לנקודה הזאת תזכר? אני יודע שאם הוא... את כל השאר הדברים שאמרתי אדום, הבנת? מה בשאלה? אוכל אותך, אני שואל. לא יודע אם הבנתי את כל הדברים. תראי, אשתך דיברה איתך בבוקר? על משהו, אשתך דיברה איתך בבוקר על משהו? כלום? לא משהו לא אופרטיבי. לא משנה, היא דיברה איתך על משהו? כן. יפה. היא ביקשה משהו? משהו, סתם, אתה לא צריך להגיד מה אתם. כן, כן. עכשיו, למה היא ביקשה את זה ולא משהו אחר? זה אתה שואל? זה מה שהיא תצריכה באותו רגע. אז זה משהו באותו רגע, אבל עכשיו אתה... לא, אבל זה לא מה שאני שואל, אתה איך אתה מה אני שואל? אתה לא הבנת מה אני כי... אני הבנתי מה אני מעריך. אתה שואל, למה זה מתבטא את שואל? אני שואל, למה ספציפית זה נפל לנקודה הזאת ולא לנקודה אחרת? מה דוגמה? זה כמו להגיד, למה היא אוהבת את החולצה הדומה ולא את החולצה הירוקה? לא, אני לא הבנתי. או שאתה לא הבנת אותי. או ששנינו לא הבנו. זה יכול להיות, כן. או ששנינו לא הבנו. השאלה למי זה מפריע. אוקיי. כן, דבר. לא, אתה רוצה... תסביר את השאלה, מה השאלה שלך? השאלה שלי, כאילו יש תיאוריה למה זה דווקא שמה. כן, מה תיאוריה שלך? למה זה דווקא שמה? אתה חושב שהיא נכונה תיאוריה הזאת? כן. אז למה אתה שואל? אני מבודק. אז למה אתה אומר שזה תיאוריה? אני רוצה לבדוק אותה. אני שואל כי אני רוצה לבדוק אותה. אז אתה חושב שהיא נכונה או אתה חושב אולי נכונה? אני חושב שאולי נכונה ואני חושב שהיא נכונה. אתה חושב שהיא נכונה? אז למה אני...